מצב! תות עם חלב! אני יצור חדש שהולך להצטרף לערוץ! ועכשיו, בגלל שאני לא יודע מה המטרה של הסרטון הזה, אז בואו פשוט נחפש מילים רנדומליים במרשתת או בגוגל, או איך שאומרים את זה. טוב, זה היה הפתיח, ויאללה בואו נתחיל. יאללה, כותבים מילה רנדומלית, נכנסים לכאן. סליחה שכל פעם משתנה לי הכל, אני פשוט קצת מצונן. המילה הראשונה שהולכת לצאת, זאת המילה שאני הולך לתייג בשם של הסרטון. מה הקשר אבק? אוקיי, מה הולך להיות השם שלי? אוקיי, אני אקרא לעצמי קריירי, כי קריירי זה נשמע יותר הגיוני. בואו נלחץ על עוד מילה אקראית. מחברת. מזל שזה לא היה בית ספר. יאללה, עוד מילה. כוכב? נראה לי אני אהפוך להיות כוכב חדש בערוץ רמבו גיימס. הצעה אקראית למקום ולזמן פגישה? בואו נלחץ. עוד שבועיים בערך ליד המשטרה? בואו מי שאמר את זה כנראה משוגע. בשבת בבודקה של מפעל הפיס. טוב, זה יותר הגיוני ממקודם. רגע, בואו נעשה אקורד אקראי. אוקיי, יצא אקורד אי. מזל גדול שהצטרפתי לערוץ הזה. כאילו, אני אוהב ממש את התפקיד שלי. אולי אני גם יחליף את חתול לבן. כאילו, מה התפקיד שלו? פשוט היה אמור להיות הבעל של הפופה, ועכשיו הוא מתחיל להסביר כל מיני דברים. אז אולי אני אחליף אותו בזה. אז בקיצור, אני הייתי קריירי, אתם הייתם מטה, וזהו, נגמר סרטון, יאללה ביי!